שמי מיכל ליבנסון, עליתי לארץ בגיל 16 ממוסקבה. אני נשואה, יש לי 2 ילדים, בן 11 ובת 10, נשואה, גר במרכז הארץ. יש לי עסק בן 8 שנים, שאנחנו מתעסקים באדריכלות ועיצוב פנים. ואיך הגעת להקמת העסק? לפני זה היית שכירה? הייתי שכירה 10 שנים. האמת שכל הזמן רציתי להקים את העסק משלי, וכבר ידעתי בגיל 16, ידעתי שאני לא אעבוד שכירה כל החיים. ידעתי שאני הולכת לעבוד שכירה כדי לצבור את הניסיון, וזה מה שעשיתי. באיזשהו שלב הבנתי שזה כבר אפשר להתחיל, והתחלתי לאט לאט. ומה היה מניע להקמת העסק? האם זה להיות גמישה יותר בבית, או פשוט להיות אדון לעצמך, או יצירתיות שאפשר להביא אותה בעבודה? קודם כל אני הבנתי מההתחלה שזה לא נותן יותר חופשיות ולא נותן יותר זמן. ההפך, זה הרבה יותר תעסוקה, הרבה יותר שעות, הרבה יותר התחייבות. אני לא יכולה להגיד למה בדיוק, כאילו לא הייתה סיבה ממש ברורה למה, פשוט הבנתי שזה מה שאני רוצה. כמובן שזה גם מבחינה כלכלית, רציתי להגיע להישגים יותר טובים, גם מבחינת לעשות דברים יותר מעניינים ולהיות חופשה יותר, לבחור פרויקטים ולעבוד עם יותר אנשים ולהכיר יותר אנשים, זה כן. ומה מבחינת שילוב בית, משפחה, ילדים והכל? את אומרת שזה יותר שעות והכל, אז איך הסתדרת עם זה? אם הכל אפשר להסתדר, אם רוצים. צריך פשוט למצוא נוסחה טובה באמת בין עבודה לבית, זה קשה, אבל אני פשוט לקחתי לעצמי איזושהי החלטה שאני די מבדילה בין דברים חשובים ודברים דחופים ודברים שאני צריכה לעשות או בעלי צריך לעשות, והם מסתדרים. אז עבדתי מהבית, שילדים היו בגן, בבית ספר, בגן. היה לי כמה שעות שקט בבוקר, הייתי קובעת פגישות עם אנשים כשבעלי כבר היה חוזר מהעבודה, זאת אומרת הייתי איזשהו מתארגנת את זה. אני לא מספיקה הכל, אני לא אימא פרפקט ועקרת בית פרפקט וביזנס לדי פרפקט, אבל מה שאני לא מספיקה אני יודעת לסלוח לעצמי ולדעת יש דברים חשובים יותר ויש דברים פחות חשובים מה מבחינת בעלך? הוא תמך בהקמת העסק? לא. הוא לא רצה כל כך שאני אהיה עצמאית. איך הסתדרת עם זה? שכנעת אותו? לא, הוא לא התערב כל כך. הוא אמר, אם את רוצה, תעשי. יצא, כן, לא יצא. תמיד אפשר לעזור לאותו מקום שעבדתי. את העסק שלבים ראשונים, היה לך קשה להשיג מימון לעסק, אם היה צורך בזה, איזה שהם קשרים עסקיים? מבחינת כסף לא הייתה לי בעיה. קודם כל היה לי סכום מסוים שאמרתי שזה הסכום שאני יכולה להפסיד אותו במקרה וכן. האמת שהעסק שלי הוא לא זקוק כל כך להשקעות גבוהות בהתחלה בכל מקרה. בהתחלה עבדתי מהבית, סך הכל מחשב, ניירות, כלי סרטוט ודברים מהסוג הזה. בגלל פיננסים או בגלל שיותר קל לשלב בית משפחה? זה פשוט אין צורך. קודם כל לעבוד בבית זה מאוד לא קל, לעבוד תמיד עדיף במשרד ולא בבית, כי אמא שעובדת בבית תמיד כאילו שאת לא עובדת, אם את תעשי, אם את תביא, אם את תכיני, אם הבואי, וזה גם לא עבודה וגם לא בית. אז תמיד עדיף להפריד את שני הדברים האלה, אבל מהתחלה אין אפשרות להסגיר משרד ולקחת עובדים, והכל מתפתחים לאט לאט. הקשרים העסקיים שלך, את יותר נתקלת בגברים או בנשים בכל מה שקשור בפרויקטים, נדל"ן, הזמנת עיצוב פנים? יש ויש. בדרך כלל מה שקשור לתחום האדריכלות וטכני זה יותר גברים כמובן, כי זה קבלנים, זה בעלי מקצוע, זה חלק של ספקים, נגרים, יזמים ומפקחים, כמובן גברים ולא נשים, אבל יש לי גם הרבה ספקים שהם דווקא נשים. ומי היית מעדיפה לעבוד? עם מי יותר קל לעבוד? אני מעדיפה לעבוד עם אנשים מקצועות טובים. לא אכפת לי אם זה גברים או נשים ולא אכפת לי איזה גיל. מה בשבילך הצלחה?
הצלחה עסקית, נכון לעכשיו, לא לקחת את כל העבודה, לקחת פרויקטים הרבה יותר מעניינים, זאת אומרת שכל שנה אני רוצה לקחת פרויקטים מעניינים יותר שהיו בשנה שעברה. לעבוד עם אנשים שאני יכולה ללמוד מהם הרבה, אוקיי? זאת אומרת להתקדם מבחינה מקצועית, וכמובן לעבוד פחות, לקחת פרויקטים שמביאים יותר. עסק מקימים כדי להביא את הפרנסה, כדי להרוויח, אוקיי? כמובן שאם אני עושה פרויקט שגם מעניין, הוא צריך להביא לי כסף. אם אני עושה סתם דברים מעניינים וזה לא מביא לי כסף, זה לא עסק, זה הובי כזה. כשאת עושה תכנון עסקי, האם בכלל את עושה תכנון עסקי גם בהתחלה כשרצית להקים את העסק? האם היה לך איזושהי תוכנית עסקית ברורה שהיית נאמנה לה, או שלבים בתוכנית שהיית צריכה להגיע אליהם ולהשיג אותם, והיום, האם יש לך תכנון עסקי ברור? בהתחלה אין תכנון ברור איך לעשות את זה ומה ולמה. בהתחלה אנחנו די תלויים בפרויקטים שנכנסים, אוקיי? אנחנו לוקחים את כל העבודה, ולפעמים גם הייתי לוקחת עבודה שהעבודה הייתה בלי רווח ופרויקטים בלי רווח, רק כדי להראות, לפרסם את עצמי דרך אנשים, לפרסם פה לאוזן, וגם כדי לרכוש עוד עבודות ועוד עבודות, וגם לקבל ניסיון. גם עכשיו אין תכנון כל כך ברור, כי בעצם הפרויקטים זה מחירה. יש לנו לקוחות פוטנציאליים, ואנחנו רוצים למכור את הפרויקט, ולפעמים זה כן מצליח, לפעמים לא. אם לא, אז ממשיכים הלאה. אבל היום התכנון הוא קצת אחר. אני צריכה לתכנן, אם אני לוקחת עבודה מסוימת, מה אני יכולה לשלב באותו זמן, ושלא יוצא מצב שאני לוקחת יותר מדי עבודות שאני יכולה לעמוד בזה. כן, זאת אומרת, אני עושה את הבחירה הזו, גם איזה פרויקט לקחת, ומה אני מקבלת מזה, וכמה זמן זה לוקח, ואפילו מה האנשים האלה, ומבחינת הפסיכולוגית וכימיים, זה ישר רואים אם זה ייקח לי יותר זמן או פחות זמן, אם אנשים הם מקבלים החלטות מהר, או לא מקבלים החלטות מהר. אין טבלה מסוימת שאני צריכה להביא לעסק ככה וככה וככה כסף. אני יודעת שאני צריכה להביא לעסק לא פחות מסכום מסוים, כי יש לי התחייבות מול אנשים שאני משלמת משכורת, וסחירות, ורכב, ודלק, ויש לי הוצאות, שאני יודעת שאני צריכה להרוויח, שיהיה לי הוצאות וגם רווח.